אחת ממטרותיו המוצהרות של נאום נתניהו אמש הייתה מניעת התרחיש הזה בדיוק. מה שכן יסכן את הדמוקרטיה זו הסרבנות. הסרבנות מסכנת את הביטחון של כל אזרחי ישראל. פחות מיממה לאחר מכן שיגרו 1142 אנשי חיל האוויר במילואים מכתב ובו הודיעו, חקיקה מאפשרת לשלטון לפעול בצורה בלתי סבירה באופן קיצוני, תגרום לאובדן אמון ולפגיעה בהסכמתי להמשיך ולסכן את חיי ותוביל בצער עמוק ובלית ברירה להשהיית התנדבותי למילואים. The issue of not serving, not going on reserve duty, I really, truly, I said it on numerous occasions, should be out of the political debate. וזה לא רק הנשיא, שרי הממשלה כולם התגייסו כדי להעביר את המסרים הללו ואף חריפים מהם. מי שבוחר בסרבנות ומוכן להפקיר את ביטחון מדינת ישראל, לא ראוי ללבוש את מדי צהל. השר סמוטריץ' פנה לטייסים במכתב, מדינה שתיכנע לאיומי גנרלים תהיה מדינה שנשלטת בידי חונטה צבאית, וזה הדבר הכי רחוק מדמוקרטיה שיכול להיות. אני משוכנע שגם אתם לא רוצים לחיות במדינה כזאת. אבל הטייסים עמדו על סירובם, ודובר צהל מסר, צהל עוקב באופן רציף אחר המצב, בוחן את הכשירות ומשקף לדרג המדיני את המשמעויות, אי התייצבות פוגעת בביטחון המדינה, בימים האחרונים ניכרת כבר פגיעה בלכידות שתיקונה יערך זמן רב. בינתיים כך נראה היום השלישי בצעדת המחאה שבדרכה לירושלים. אנחנו עולים לירושלים, ביחד נכנס. אלפי הצועדים עשו את דרכם מהצהריים בדרך לבירה לאורך כביש אחת ומקיימים קבלת שבת המונית בשורש. במקביל ממשיכים מובילי המחאות בהכנות לקראת ההפגנה הקבועה במוצאי השבת בתל אביב, אחרי עוד לילה של חסימות באיילון, מדורות ועימותים עם כוחות המשטרה. כל זה לקראת אישורו של החוק לצמצום עילת הסבירות, שצפוי לעבור באופן סופי ביום שני הקרוב.